בלון פורח, כתבה ריקי זקן. הביטו, אני אף. בלון ענק, נושף לרוח. בלון ענק, צבעוני, מתחתיו בתוך סל. הנה אני. משקיף על העולם, מלמטה העולם משקיף עליי. היי, אתם שומעים? הנה, זה אני, בתוך הסל, מתחת לבלון הצבעוני. כך או כך, הכל נסלח, בין אם ראיתם אותי, ובין אם לא כל כך. בין כה ובין כך, אני שמח, הבלון שלי פורח.